כך הרבה הכנות. Yes. נאום תשובה לרב חובל איטלקי אחר ליל הורדה. בסדר. עננים על ראשנו, הרוח איתן, המלאכה נעשתה אחרי שמיים. נרים כוס, קפיטן, של ברכה, קפיטן, עוד נשוב, ניפגש על המים. אלמונית, קפיטן, היא הדרך הזאת, ובלוידים אינה מפורסמת. אך אם אין, היא כיום רשומה במפות, בהיסטוריה אולי היא נרשמת. על הצי הלזה האפור הקטן יסופר עוד בשיר ורומנים. ייתכן כי בך, קפיטן, קפיטן, יקנעו עוד הרבה קפיטנים. את המל בחורנו סוד ליל יעטוף, אך עליו נברך כעל לחם. הן ראית כיצד מספינות אל החוף, הם נושאים את עמם עלי שכם. לחיי זה הלילה הקר ואיתן, לחיי הסיכון והפרח, לחיי הספינות הקטנות, קפיטן, לחיי הספינות שבדרך, ולחיי בחורים שקיבלו הפיקוד, ובאופל כיוונו את השייט למועד הנכון, למקום היעוד, בלי מצפן ומפה, בליל צייד. גם בהם יסופר עוד סיפור מסוים, כי רואים גלי ים ורקיע, איך עומדים הם בקרב טרפלגר של העם על ספינה בודדה שתפקיע. עננים על ראשנו, הרוח איתן, המלאכה נעשית, חיי שמיים. נרים כוס, קפיטן, של ברכה, קפיטן, עוד נשוב, ניפגש על המים. יום יבוא, ואתה בזווית של פונדק, ותחייך ותירק חתיכה של טבק, ותאמר, כן, חבריה, זקנתי. כן, ראיתי רבות בעולם העגול, אך אזכור עוד חי סנטה מריה, איך נרטבתי בחושך כמו תרנגול אותו לילה על חוף נהריה. ונספר לך אז כי פתוחים השארים, כבר מזמן נפתחו חי שמיים, ופתחה אותם זו חבורת הנערים שעמדה אותו לילה במים. אז תצחק, לא עזרו אוניות המשחית, לא השפיע הרדאר אפילו, וציים את פסוקך בכללה איטלקית, וחוצות הנמל יאפילו. כך יהיה, ולכן אל מול רוח איתן, לחיי הסיכון והפרח, לחיי הספינות הקטנות, קפיטן, לחיי הספינות שבדרך.